תנועה שהקים אותה אמיר ידידי, ותוך שלושה חודשים יש בה כבר 1,000 קצינים בכירים מכל שירותי הביטחון, ועוד 3,000 שמבקשים להיכנס פנימה לתוך התנועה. אנחנו לא מסווגים את זה בדרגות, הכוונה שלנו היא להשמיע קול אחר. ישנם גם קולות אחרים בחברה הישראלית שתומכים במהלכים שאדוני ראש הממשלה אתה מוביל. אמרתי בהתחלה, אנחנו בראש ובראשונה רוצים להביע תמיכה, הערכה, לחזק אותך על מסירות הנפש שבה אתה מוביל את מדינת ישראל בעשר השנים האחרונות. יש כאן שינוי פרדיגמטי, מחויב המציאות. ההחלטה הזאת על מה יקרה בין הירדן לבין הים היא אחת ההחלטות החשובות, הדרמטיות ביותר של התנועה הציונית בדור הנוכחי. איני רואה לצערי מנהיג אחר, אני רואה כאלה שמנסים להפריע אל המהלך הזה, מנהיג אחר בתוכנו שמסוגל להוביל את המהלך הזה. אדוני ראש הממשלה, אני מבקש אותך לעשות את זה לא בשבילך, בשבילנו ובעיקר בשביל הדורות הבאים. ואני רוצה להגיד לך שאנשים מתקשרים עם דמעות בעיניים, מתרגשים מזה שהמפקדים מביאים את העמדות הקלאסיות הציוניות שמצפים ומפקדים להביא אותם. זו ההזדמנות שעומדת לפנינו, וזה מה שאנחנו עמלים עליה כרגע, ואני מודה לכם על התמיכה הגדולה. שמח לשמוע שיש 1,000 קצינים ועוד 1,000 שרוצים להצטרף.